היום המלחמה הנוכחית על שלל אתגריה מכילה מורכבויות רבות, והן אינן צבאיות או מדיניות גרידא. אנחנו נדרשים ונדרש להחלטות דרמטיות לישראל. ההחלטות נוגעות לעולם הערכים ולנימי הרגישים ביותר של מדינת ישראל. הן משליחות על עתידנו הביטחוני וחוסנו הלאומי של העם בישראל. אנחנו נדרשים לרוח גדולה, מאחדת ומאמינה בעם ומאמינה בניצחון. נדרשים לערבות הדדית וסולידריות שלא הייתה כמותה. לא הגענו לכאן בטעות, דווקא לישראל ולא לאוגנדה. לא במקרה התקבצנו וממשיכים להתקבץ גם בימים אלו יהודים מכל קצוות תבל. אנחנו נמצאים בתקופה היסטורית, לאחר 2000 שנות גלות ולמעלה מ-76 שנות תקומה. אלו הן הפרופורציות. אלו הן הפרופורציות ההיסטוריות אליהן צריך להתכנס. הן רחוקות מסקרי מנדטים כאלו ואחרים. זו העת לאחד כוחות ולדעת לפעול יחד. האתגרים בעתיד הקרוב מחייבים זאת ביתר סט. מורשתם וגבורתם של אסירי ציון, לוחמי המחתרות והרוגי המלכות עומדים כנר לרגלנו ומהווים נדבך מרכזי במורשת העם בדורות האחרונים.